שלום לכולם, אני ליאור חלפון, שחקן, יוצר, צייר ויזם. הפתעתי אתכם עם השחקן, אה? אבל יזמות זה מה שמחבר אותי ליוניסטרים, יזמות וחיבור לקהילה. יכול לגלות לכם איזשהו סוד קטן? לפני כמה שנים לא הכרתי את יוניסטרים ואת הפעילות שלה, והיום אני מרגיש בר מזל שאני כאן לספר לכם על הדברים הנפלאים שקורים פה. ביוניסטרים מעניקים הזדמנות לילדים. מה הילדים? בני נוער שמתמודדים עם אתגרי גיל הבגרות. ויש הרבה אתגרים בגיל הזה. עוזרים לנו להפוך לאנשי עסקים ויזמים מצליחים במסגרת תוכנית רב-שנתית המתחילה בכיתה ט' ממשיכה, אפשר לומר, כל החיים. אז בתחילת כיתה ט', בני נוער מיישובי הפריפריה מכל רחבי הארץ, יהודים, חילונים, חרדים, דתיים, ערבים, מוסלמים ונוצרים, דרוזים, צ'רקסים ובדואים, אפילו יפנים, אם היו כאלה בארץ, כולם נחשפים לראשונה ליוניסטרים ומוזמנים להגיש מועמדות לתוכנית שתשנה את חייהם. קריטריון הקבלה היחיד, מוטיבציה. אחרי תהליך המיון הנבחרת יוצאת לדרך. קדימה, צאו לדרך! החניכים שהתקבלו לתוכנית מתחילים להתגבש כקבוצה ואשכרה מקימים ומנהלים חברת סטארט-אפ משלהם. מה שעד אתמול נשמע כמו סינית הופך פתאום לחלק מתהליך העבודה. בתחילת הדרך החניכים מתחילים תהליך ארוך של חשיבה על רעיונות למיזמים חדשניים, אותם הם מציגים מול אנשי עסקים, הממקדים אותם בשני מיזמים בעלי סיכויי הצלחה הגבוהים ביותר. עם שני מיזמים אלו, החניכים ממשיכים לשלב הפיתוח, ומציגים אותם בפני השופטים בתחרות יזם השנה. כן, כן, ממש פה. אגב, הפרזנטציות שהם מכינים כולן באנגלית. Yes, yes, in English. כך שהחניכים מתרגלים אנגלית עסקית. חשוב מאוד. אחרת הם ירשימו בוואטסאפ של המשרד, lunch anyone? לאורך כל התוכנית המתקיימת במרכזי היזמות, ההייטקיסטים של יוניסטרים, שותפים, אנשי עסקים, יזמים שפוגשים את בני הנוער על בסיס שבועי, מעבירים להם סדנאות עסקיות, מייעצים בפיתוח המיזם, מארחים בחברות שלהם ושופטים בתחרויות. קיצור, נטוורקינג, טורף. אבל זה לא רק זה, לא. כדי להעניק לבני הנוער את היתרון המשמעותי הזה, בשנה ב' התוכנית גם כוללת התמחות טכנולוגית לצד הלמידה העסקית. במידע הזה, הם יכולים לפתח מיזמים מתקדמים יותר. שזה בעצם עוד כלי תעסוקתי שמשמש אותם לעתיד. מגניב, לא? סיימנו שנה ב'. נראה לכם? קושי התחלנו. בשנה ב' החניכים כותבים תוכנית עסקית, משתתפים בכנסי מנהלים, מתנסים בישיבות בורד, מכינים אב טיפוס ומגייסים הון בוועדת השקעות, ומציגים בפני בכירי הקהילה העסקית את הסטארט-אפ שלהם בפרזנטציה מרשימה. וואו. בשנה השלישית כבר קשה להבדיל בין חניכי יוניסטרים לבין כל סטארט-אפיסט צעיר, בועט ומבטיח. בשנה זו הסטארט-אפיסטים הצעירים שלנו מקדמים תהליך פיתוח עסקי, ממשיכים את פיתוח המוצר, עובדים על שיווק המיזם, ובגדול, לא נחים לרגע. כמעט שכחתי לציין שלא רק שהחניכים מקדמים סטארט-אפ מטורף, במקביל הם מובילים גם מיזמים חברתיים למען הקהילה. אנחנו מדברים על חבר'ה בני 17, כן? כאילו, מדהים! מולטי-טאסקינג כבר אמרנו. כל העשייה המטורפת הזאת מגיעה לשיאה היום. תחרות יזם השנה. חניכים מכל הארץ מציגים את חוות הסטארט-אפ שלהם ואת המיזמים החברתיים, ומתחרים על התואר יזם השנה ופרס האימפקט החברתי. ואם חשבתם שזה הכל, טעיתם. כי כמו שאומרים הבוגרים שלנו, יוניסטרים זה לנצח. מיד אחרי התיכון, החניכים עוברים מיידית לתוכנית הבוגרים של יוניסטרים, Fast Forward, הממשיכה ללוות את בוגרי העמותה בכל הצמתים המרכזיים בחייהם, בדרגש על שירות צבאי, שירות לאומי, הכוונה לאקדמיה, ומה אוכלים לארוחת הערב. והסי, Fast Forward to ICT, תוכנית קריירה לבוגרים הסוללת להם את הדרך להשתלבות מוצלחת בחברות העסקיות הגדולות, בדגש על סקטור ההייטק והפיננסים. ואנחנו כמובן לא שוכחים לרגע ללוות ולקדם סטארט-אפים של בוגרי העמותה. כבוד. אז תגידו לי אתם, נראה לכם הגיוני להספיק כל כך הרבה מגיל 14 עד 25? אני בן 45 ועברתי חצי ממה שהם עוברים. אז מה כל כך מיוחד ביוניסטרים? אחרי כל זה אני חושב שהתשובה היא פשוטה. אחריות. לקחת אחריות על בני הנוער, מההתחלה ועד הסוף. לזרוע זרעים וללוות אותם עד לשלב הפריחה, ההצלחה. להיות תמיד לצידם בכל אתגר, בכל שלב. לראות את המוטיבציה, את ההתמדה והאחריות שהם לוקחים על עצמם ועל הקהילה. לראות איך ההשתלבות המוצלחת שלהם בעמדות המובילות בעולם העסקים והיותם מודל לחיקוי והשראה בקהילה, מובילה אותם להגשמת החלום, ואותנו למימוש החזון. בוגרי יוניסטרים הם סיפורי ההצלחה של מדינת ישראל, וכמו ששמעתי פעם משפט מכונן, יזמות משנה חיים. פאנצ' אנימוי?